שוב אליהו עם ידיים חלקות. שלוש שניות להתקפה, זה הולך פנימה לפישר שגומר את זה כמו שצריך, וגם הוציא עבירה במהלך הזה. ציבונה בנחיתות גובה בחמישייה הזאת, ולכן היא שולחת הרבה מאוד ידיים לכדור. וראינו את מכבי מאבדת שני כדורים כמעט שלישי, בסופו של דבר היא יוצאת מזה טוב, ואם היא תצליח להכניס את הכדור... קבוצה, ניסיון לזריקה, נגמר בידיים של בראון. מכבי ממהרת, בורשטיין בצד אחד, פישר מגיע כדי לעזור בחסימה, בראון רוצה עד הסוף, רואה את החור הזה, וגומר את זה כמו שצריך. פישר מתייצב בדיוק בעמדה ש... ראשונה ציבונה כבר עם ארבע עבירות קבוצתיות, מכבי עם אחת בלבד. גרין עודף את זה עד בורשטיין. פישר כבר רוצה את הכדור בצבע, צריך לגמור את זה בשתי נקודות, זה מה שהוא עושה גם עבירה. יפה, בורשטיין מזהה שם את פישר. פישר צריך לצאת למתפרצת הזאת במהירות עוד יותר גדולה. פרקאצ'ין לא יכול לרוץ יחד איתו, אתה רואה פה שפישר... הרויו חופשי, הרויו לא יכול לזרוק, קלווי איתו, עכשיו הוא זורק על השמירה ופוגע. אנחנו מדברים מדי משחק על זה שהרויו יותר אוהב לזרוק שיש לו יד בפנים. שבע על השעון, אליהו. הולך עם זה עד הסוף, ליאור אליהו. זאת הסיבה שפיני מכניס אותו בהרכבים האלה, הוא מקבל את וטרן בוקושיץ רחוק מהסל, ובמקום הזה הזריזות של אליהו מדברת, יחד עם היכולת שלו לסיים תוך כדי תנועה. בוקושיץ מקבל זו עבירה השנייה שלו. יהיה חילוף אצל פרסוביץ', רוזיץ' יחזור, ייכנס שסיריות, זה הזמן שיש לארויו עכשיו, שמונה שניות, שבע שניות, ארויו עד הסוף. זה לארויו, מנסה שם לברוח מקלווי, לא יכול, אליהו. נכנס שם על השמירה, ואליהו יוצא מן הכלל. אין שם עבירה. והכדור הזה אבל של אליהו בסופו של דבר, שחוטף את הכדור, מרים את פישר, ומרים את ההיכל. ליאור אליהו בערב גדול. שוב אליהו. ארבע שניות לישון ההתקפה, רואה את כספי, איזה כדור אליהו נותן לכספי. זה שחקנים דומים, כל הזמן בתנועה. כל הזמן הזאת על בוקושיץ, כל הזמן אליהו וכספי בתנועה, תראה איך הוא רואה אותו מצוין לדלת האחורית. שוב אליהו. סובב את השחקן שלו כדי להשלים עוד שתי נקודות, ליאור אליהו. פשוט רואה את בוקושיץ. כספי. אליהו כאן. בורשטיין. עשר לזרוק. גרין. העבירה היא של הרויו, מסמן השופט. והשחקנים צריכים לקרוא את השופטים ולדעת מה השופטים. השופטים האלה שרקו כל חסימה בתנועה מהתחלת המשחק. והשחקנים של שתי הקבוצות צריכים להיזהר מזה. חמש לזרוק, בורשטיין, לאליהו, וכשצריך מישהו שיגמור הערב, ליאור אליהו הוא האיש. אבל זה יותר מזה, זו החלטה. ליאור אליהו במפגן הערב של 15 נקודות, באחוזים יוצאים מן הכלל 78%. בורשטיין, שר ברחוק, רוצה את הכדור, אבל זה הולך רחוק מדי. מרקוס בראון אומר שם מאחורי השלטים. ופיני ניסה פה חטיפה, שים לב לזה, המסירה המוטעת של בורשטיין. ופיני אמר, וואלה, הנהיגה אולי לא יראו, הכדור יישאר במגרש. שים לב, הופה! ג'ייסון וויליאמס על המגרש. אליהו עם בראון. אז יש לנו לעבור את קוס. מרים את פישר למעלה, איזה יופי. מרקוס בראון כמו בכל משחק שהולך לו בכלייה. פרקאצ'ין יחזור בציבונה בינתיים. בורשטיין נותן פנימה עם הנקודות וגם העבירה. טל בורשטיין מתעורר. יש לו כבר שבע. גם פרקאצ'ין, גם רוזיץ' ייכנסו. רוני מרשל יורד, וגם בוקושיץ'. אפילו צביטה בלחי קיבל שם. רוזיץ' עכשיו מרחוק, לא נכנס. בראון לכדור חוזר, אליהו כבר נמצא למעלה לכדור, הולך אליו לבורשטיין. יש כאן נקודות, יופי של מהלך עכשיו.
סיבונה לא מנצלת את שלוש העבירות של הרויו, קלווי לא חודר עליו, ממשיכים להחציץ, וכשזה לא דאבר פוס, זה נגמר במתפרצת בצד שני. טוב הרויו, עברה לבראון, לוקח זריקה על השמירה, ופוגע כמו גדול. אליהו עכשיו, נכנס על פרקאצ'ין, ועושה עליו את הנקודות. בדיוק, הצליח סוף סוף לחצות את הקו הקדמי של האזורית. בורח לו, מוריד את הכדור הזה, וזה המחיר של ניסיון החטיפה. פרקאצ'ין עמד שם וגמר את זה. אבל אליהו בצד השני, ליאור אליהו מרים את האחד. 19 נקודות, שווה לשיא הקריירה שלו ביורוליג. הוא עשה 19 גם נגד טאו ויקטוריה ב-2007. בערב כנראה ישבור גם את השיא האישי שלו. כן, מה גם שג'ארד הומן עוזר לו ומאפשר לו ללכת לשלוש במהלך של פישר. ארויו עכשיו, בראון רוצה ממנו את הכדור. ארויו ייקח את הכדור הזה עד הסוף, מוריד אותו לאליהו. עוד ניסיון אחד, יש נקודות של פישר וגם עבירה. הדרך הכי טובה לצאת מברוכי במעבר. ומכבי קיבלה מתנה עם ההחטאת, עם הארבול הזה של ציבונה, ומנצלת אותה עד הסוף. פישר עם הנקודות העבירה היא של בוקושיץ'. שוב ארויו, לבראון, לשלשה, וזה נכנס! מרקוס בראון מגיע בזמן. ארויו פה מרוויח זמן לבראון בגלל העין העקומה. ההגנה לא מוכנה, לבראון יש את החצי שנייה שהוא צריך בשביל... הגיע לעזור שם, קלווי עם החדירה. בראון חוטף את זה מצוין, בראון עד הסוף עכשיו, דאבוקוס לא עושה עבירה, בראון עד הסוף! מרקוס בראון עם הנקודות החשובות של מכבי, ורסוביץ' לוקח פסק זמן. מרקוס בראון יוצא פה, דאבוקוס שקודם עשה עבירה בלתי ספורטיבית נזהר ממנה, ומכבי נהנית בעיקר מהטעויות של פרסוביץ' שלא הכניס את רולי מרשל, אין לו כרגע שחקנים שמסוגלים לפרק את ההגנה. מכבי... אליהו, שתי הדקות האחרונות. אליהו, ליאור אליהו, פה גדול, משלים עוד שתיים חשובות. בראון, מי לוקח אחריות עכשיו במכבי? ארויו, האם הוא האיש שעכשיו ינסה לנצח את המשחק? ארויו עד הסוף! מכבי פיתחה פיק אנד רול בצד של פרקאצ'ין, זה מה שהיא צריכה לעשות גם בהתקפה הבאה. היה המזל בצד השני, אבל זה תמיד טוב. יונתן דיבור, בזק, מה רוצה פיני? אם ציבונה קולעת את זריקת העונשין השנייה, הכדור אמור להיכנס הישר לידיים של מרקוס.